נמצאים בפרשת קורח, ויש איזו פנינה מאוד מאוד מיוחדת שנמצאת בפרשן הרמב"ן. הרמב"ן מביא הרמב"ן שכשמשה אומר לקדוש ברוך הוא, האחד יכתב על כל העדה תקצוף, ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, תגיד להם שהם יעלו למעלה. אבל הרמב"ן קולט מהדבר הזה דבר מאוד מעניין, שהצדיקים לא רוצים שיסבלו אנשים שלא מגיע להם. והרמב"ן מביא סיפור מאוד מעניין בספר שמואל ב'. ספר שמואל ב', כתוב שמה שדוד המלך, הוא למעשה עשה מפקד. למרות שיואב בן צוריה אומר לו, אתה אל תפקוד את זה, לא ככה פוקדים. אבל לא עשה מפקד. אבל יש, לפני הפרק שכתוב שמה מפקד, כתוב שמה, ויוסף השם לחרות בעם. אומר רש"י במקום, אני לא יודע על מה. ככה אומר רש"י במקום, אני לא יודע על מה. בא הרמב"ן ואומר, אני אסביר לכם על מה. מכיוון שהם עלו, והם עלו והגיעו, בגלל שהתעכבו, הוא אומר, בגלל שהתעכבו לבנות את בית הבחירה. אנחנו מדברים על הבית הראשון, בית המקדש הראשון. אומר הרמב"ן, כשהם עלו, נכון שדוד המלך התעורר, קודם כל למה העם לא התעורר לבנות את בית המקדש? אחר כך הוא אומר, אבל דוד המלך, כשהתעורר לבנות את המקדש, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו ששלמה בנך יבנה, כיוון ששפרת דמים רבים. אבל אומר הרמב"ן, היה להם בזמן השופטים לדרוש את בית המקדש ולבנות אותו. היה להם בזמן השופטים, בזמן שאול, ואפילו בזמן דוד המלך. כלומר, אפילו בזמן דוד המלך, אם הם היו רוצים לבנות, דוד המלך לא היה מונע. אמר, אני לא יכול לבנות. אבל אומר הרמב"ן דבר חשוב, בגלל שהם התעכבו בבניית בית המקדש, הייתה המגפה הגדולה. כך אומר הרמב"ן, אביהם של ישראל. מוריי ורבותיי, בית המקדש הוא למעשה לא רק ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. בית המקדש הוא למעשה מקור הברכה ומקור השפע שיורד לכל העולם כולו, דרך עם ישראל. וכל יום שבית המקדש לא בנוי, כל העולם סובל. חד משמעי, כל העולם סבל. לא מזמן היה לנו קורונה, ואחר כך היה לנו כמה רעידות אדמה, אבל כל העולם סובל. ובאמת אנחנו יודעים שהרב קוק יש לו איזה שני אמרות שבאמת מרגישים. אם העולם היה יודע בדיוק מה עם ישראל תורם לעולם, הוא היה רץ. העם היה יודע בדיוק מה עם ישראל תורם לעולם, הוא היה רץ והיה מבקש שהדבר הזה ייבנה. יש שתי אמרות, ובזה אני רוצה לסיים. אומר הרב קוק, עצמות, עצם, הדבר הטוב, זה מהותה של כנסת ישראל. עם ישראל, הוא רוצה לעשות טוב לעם ישראל ולעולם כולו. עם ישראל הוא למעשה נמצא כחלק מתוך העולם. וזה שיש לו שליחות אלוקית מהקדוש ברוך הוא, אז ודאי שהוא רוצה לעשות טוב. ועוד דבר הוא אומר, לעם ישראל יש לנו סם חיים במובן הלאומי, לתת לכל העולם. והדרכים של החיים האמיתיים, אנחנו רוצים לעתיד לבוא, כל העולם הוא יבוא ויבקש את הדברים הללו, וירצה את הדברים האלו. אבל בינתיים חבל שכל העולם סובל. ככל שיוקדם בעזרת השם שיבנה, כמובן בנחת, לא בהתפרעות ולא בזה, שירצו, וודאי שברגע שירצו, אז הבניין ייבנה, וזה הבית הזה. אבל באמת אנחנו רק נעשה סיום בדברים שאומר זכריה. כשיבוא הזמן הזה שהעולם יבין את כל הדברים הטובים שאנחנו נותנים, אז הלכו 10 נשים ומחזיקים בכנף יהודי אחד, ולומר לו, בוא תלמד אותנו, כי הדברים האלו שקר נחלו אבותינו, והאמת היא נמצאת בעם ישראל. בעזרת השם אנחנו מקבלים זכותו של הרמב"ן, אביהם של ישראל, שהדברים האלו הם יהיו בעזרת השם, שקדוש ברוך הוא יערה עלינו רוח ממרום, ונזכה לבנות בעזרת השם את בית המקדש בקרוב, אמן.